אני זוכר שחבר שלח לי, אמר לי, שיר הזה זה הולך להיות להיט גדול. ושמעתי את זה גם אחרי זה באלבום של ברי וייבר, היה אלבום כזה של זיץ, היה לו, נכון? כן, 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 כן. אלבומים כאלה, ואז שמעתי את זה, ונכנס, וכל אירוע, בעצם כל אירוע שהייתי מגיע, אני זוכר הברית של אח של מוישי עשה ברית, נראה לי יום טוב, נכון? עשה ברית בירושלים, ושרתי את השיר הזה, וכולם מאוד התלהבו, וחונו אומר לי, איזה שיר, חונו דעת שהיה שם, אומר לי, איזה שיר. בקיצר, הגענו, מאז זה הפך להיות ויראלי, יצא משם איזה סרטון או משהו. ומאז עפת. כן, אז השמיים זה הגבול. גם היה סרטון שעשית עם שניצלר ביחד באיזה מלון, שזה אף... זאת אומרת, אם אפשר לומר שהרשי סגל גילה אותך מוזיקלית, השיר הזה הפציץ אותך, נכון? זאת אומרת, מאז השיר הזה ידעו, רבותיי, יש פה מישהו חדש. המלחין עצמו גם אמר שהוא פרסם את השיר. אלי ביר. נכון. שהוא בכלל ליטבק, נכון? מאמריקה. ככה ידוע, לא מכיר אותו אישית. כן, כן. אבל יש לו נשמה חסידית לפי השיר. לפי השיר הזה, בטח. מוטי שטיימץ, שידור חי.
אנחנו בשידור חי, מוצ"ש חי למי שמצטרף אלינו ברדיו כל חי. משיקים כאן באופן רשמי את אלבום הבכורה של גדול הזמר העולמי היהודי, מוטי שטיינמץ. הבחור מבני ברק שהגיע הכי רחוק כנראה במוזיקה, בלי דיסק. הכרונולוגיה, הסדר הכרונולוגי, בהמשך נשמיע את כל האלבום ונדבר עליו. השיר הראשון היה אילון, ככה שיר שלא פורסם, ואז ויהי רחמךו, ואז הגיע רכניץ. כן. רכניץ בעצם זה... בוא נגיד שויהי רחמךו התפרסם באזור אלול. אלול לפני 4.5 שנים, אולי כבר כמעט 5. אוקיי. ואז בחשוון פגשתי שני חברים מניו יורק בארץ. כן. ומישהו אחד מהם הביא אותי לאיזה דינר של ויז'ניץ באמריקה. וכבר הייתי עם רובי, אז הוא אומר לי, טוב, יש לי איזה בחור, קוראים לו יוסי רובין, והוא יעזור לך בניו יורק, תנסה לניו יורק, יעזור לך. וביום חמישי בעצם היה בר מצווה שמה, גם, ופגשתי את יוסי רובין, אמר לי, אתה יודע מה, יש בשבת, יש שבת בר מצווה לאחיין של רכניץ בלוס אנג'לס, מה אתה אומר, תבוא, בוא, תנסה את מזלך. טוב, אז אני בעצם טס ללוס אנג'לס, ובדרך משדה תעופה אני נוסע עם המקהלת שירה, איתי ברכב, הם שולחים איזה שיר, מי שאנחנו נוסעים אליו ביקש שאנחנו נלמד את זה. ואנחנו עושים יד עליו לחזור על השיר. אוקיי, הגענו אליו הביתה, הייתי אני, פלקוביץ', מוישי מנדלוביץ', כל מי ששר בשיר הזה, וככה בעצם התרקם השיר הזה על המקום. בדרך אליו. רכניץ יושב על הספה, אנחנו מסביב. ביום ראשון היה את הבר מצווה. זאת אומרת, אתם שרים לרכניץ הוא בספה, ואתם שרים לו... שרים, והוא אומר עוד פעם, לא, ככה, שילך ככה יותר השיר, או שילך ככה יותר השיר. וביום ראשון היה הבר מצווה של אחיין שלו, שהוא בעצם הסיפור של השיר, אחיין שלו, אמא שלו, זאת אומרת, אמא של אח של רכניץ, אשתו, לא, גיסתו. גיסתו של רכניץ נפטרה חצי שנה לפני זה, והוא רוצה להוציא שיר, לחזק את המשפחה והכל, ושרנו את זה בר מצווה, כולם כל כך התרגשו מזה. אחרי חודש, כשהגעתי עוד פעם לניו יורק, הסרטנו והקלטתי, נכנסתי לאולפן בבורו פארק, הקלטתי את השיר הזה, ביחד עם פלקוביץ' ומוישה מנדלוביץ', והסרטנו, וזה יצא אחרי בערך חודש כזה, התחיל לעוף. ופחות התחברת, נכון? בהתחלה? כן, בהתחלה היה לי מאוד קשה עם השיר הזה, השינוי קצב שלו, והמנעד גם, יש לו מנעד מאוד גדול, השיר הזה, לקח לי איזה 2 יפות אפילו להתחבר לזה, והייתי מגיע לאירועים ואנשים בקשו ממני, רוצים אל הנער. בברית של הבן שלי שרת את זה. כן, נכון. ובאיזשהו שלב ראיתי שהקהל פשוט אוהב את השיר הזה, ונכנסתי לזה ואני מאוד אוהב אותו היום. מיד נדבר על רכניץ בין זלב ושעורב, אבל בוא ניתן לזה כמה שניות לשיר הזה. מוטי שטיינמץ, שידור חי, מוצ"ש חי, היסטוריה ברדיו כל חי. התחיל לאתר את שלמה, שזה אולי אחד הקליפים הנצפים ביותר במוזיקה החסידית מאז ומעולם. קרוב יותר מ2 מיליון צופים כבר, נכון? ברבע. מה זה? 2.25 כבר. 2.25 מיליון צופים? קצת על השיר הזה? ברקע נשמע את זה. זה שיר שאני בעצם נפגשתי בניו יורק עם הרב הגאון, הרב של בר סורוצקין, הראש השיבה של האימפריה הזאת, של עטרת שלמה, שזה בעצם מאגד סכום פשוט אסטרונומי של אברכים ובחורים שיושבים ולומדים, והוא מממן אותם, וישיבות, משהו, סביבות 6-7 אלף תלמידים. והוא מאוד רצה שנעשה משהו ביחד לכבוד הישיבה. אז דיברתי, בעצם מי שהפיק את השיר הזה היה יוסי רובין, שגם הפיק את האלבום. הוא הלך ליוסי גרין, הביא לו הראש אישי וביקש ממני מילים מסוימות שהוא רוצה גם שיעטרת שלמה. יוסי גרין הלחין את השיר, נכנסתי להקליט את זה, והסרטנו את זה, כמו שאפשר לראות בקליפ. ותתפלא לשמוע אפילו שזה שיר שבעיקרון הוא שיר נישתי, זאת אומרת, הוא לא שיר שהצאתי... כן, הוא לא איזה להיט כזה, הוא עדיין צפ... עדיין מבקשים ממני את זה, הייתי אומר לך ב-70% מהאירועים. רוצים את השיר הזה. למה זה כזה צפה? למה כל כך הרבה צפיות יש לקליפ הזה? אנשים אהבו, מה, קודם כל. עוד דבר של מוטי, ברוך השם אנשים מאוד אוהבים, הם מחפשים. אגב, גם אל הנער עבר 2 מיליון צפיות.
אני חייב לעבור הלאה כבר לרוץ, כי כאמור רבותיי, בשעה הבאה זה נחשף כאן, רעידת אדמה במוזיקה, האלבום החדש עומד לחשף באלבום בשעה הבאה, אנחנו רצים על ההיסטוריה שלך עד האלבום, המלך יחד איתך, שילוב מדהים ומטורף ששניכם, אתם כל כך אוהבים אחד את השני, מרדכי ודוד איתך, וסעורב, פסח לנו שר, יצחיים, עוד כל מיני דואטים נוספים, קצת על החיבור הזה, תספר לי מוטי. אז אני ממשיך במסע שלי באמריקה, אז בעצם פעם ראשונה שהגעתי לאמריקה זה היה בחשוון, זה כבר היה בכסלב, הגעתי בכסלב לניו יורק, באתי לשבס חניקה לשלומי דרכניץ, ושם אני פוגש את המלך מרדכי בן דוד. אני לא צריך להגיד לך כמה אני התרגשתי לפגוש אותו, אני שמעתי בילדות, הדיסק שאני הכי שמעתי זה היה אפשר לתקן, שאני מכיר כל תו ותו ממנו, וכל סלסול של מרדכי, איך הוא מסלסל את השיר, אני מכיר את זה בעל פה. ופשוט ישבתי לידו, שולחן שבת, עם משפחה, 10 אנשים, שבת שלמה עברתי איתו. במוצאי שבס, שלומי משמיע לנו את השיר הזה, ואז ככה שמה נוצר החיבור הזה, ביני ומרדכי, הוא הביא שם איזה מישהו קלידים, עברנו על זה, כן. ומרדכי הסכים לעשות את הסטדואט, וזה היה התרגשות כל כך גדולה, שמרדכי מסכים לעשות איתי דואט, ומאז כבר הקלטתי איתו אני הייתי אומר 7 שירים. כן. 7 שירים הקלטתי איתו גם באלבום האחרון, גם כמובן עשיתי איתו פסח לא נשאר, ויצחיים כמובן, ורחמונו, ומורד בלבבי. נכון, כן. אבל זה השיר, מה אורי? אגב, מה שאמר לי מוטי כהן, שהיה אצלכם פה השבוע בשידור, ממדעניית זהבה, יצאו לפני שבוע עם מרדכי לקומזיץ. כן. הוא שאל את מרדכי, מי הממשיך? אז הוא אומר לו, מוטי שטיימץ. כן? סיפור מאתמול. נו, יש לך חותמת כשרות גם עם מרדכי ודוד וגם עם ההרינג, אתה מסודר, אז הכל בסדר. טוב, עם כל הכבוד למרדכי, איפה אתה? כאילו הוא היום בנמוכים ואתה בגבוהים בעצם, נכון? זה השלמה כזאת. כן, מרדכי אומר לי שהוא שר בסולם שלי. בסולם שלי, שזה בעצם אוקטבה מלמטה. כן, זה מלמטה ואתה כאילו... אני שר מלמעלה. ובוא נגיד שהזמר שאני הכי כיף לי לשיר איתו היום, זה מרדכי בן דוד, נכון? גם יצחק פוקס שר במנעד הזה. אבל עם מרדכי זה הכי... עכשיו היינו בלונדון, דינר גדול לפני חודשיים, ועשו שם הרבה דואטים, מוטי ומרדכי, היה פשוט מהמם. אני רץ לעוד משהו, כאמור בשעה הבאה, האלבום החדש. ספרו לחברים, חשיפת בחורה עולמית לאלבום המדהים של מוטי שטיימץ, כאן בשידור חי. עם ישראלי התעורר להעיר את השכנים, להעיר את כולם. בכלל מסריט כל דבר שאני עושה פה, מה יהיה פה? ומלוכים. שוב פעם, מנגנים, קומזינג, נכון זה זה? קהל תרוג. קהל תרוג, איפה קהל תרוג? איך הגענו לשיר הזה? אני לא יודע אפילו בטעות, אבל קהל תרוג. שוב פעם, אין מה לעשות, מוטי שטיימץ מגיע והופך ולוקח שיר, שביום יום השיר הזה הוא מדהים, אבל הוא לא היה נהיה כזה להיט. בואו, עם כל הכבוד. כשאני קיבלתי את השיר הזה, מוישה רוט שלח לי את השיר הזה, אמרתי לו, טוב, בסדר. אוקיי, שמענו, לא כל כך התלהבתי השיר הזה, אמרתי לו, תשלח לי משהו אחר. וזה מה שהיה, זה מה ששרתי. מי הלחין אותו? שמואל יפת. שמואל. סליחה, שמואל, שאמרתי, זה שיר טוב. שכמובן... אבל זה לא הפצצה הכי גדולה שיצאה עד היום. נכון. אבל שדרגת אותו. תשמע, ברוך השם, הפך ללהיט, באמת להיט ענק. זה כל אירוע שבאתי וכל זה היה שיר must, הייתי חייב לבצע את זה, וזה גם סייעתא דשמיא, לפעמים אתה לא בטוח מה, כן ילך, לא ילך. בוא נשמע אותו. אנחנו לא, שם מנהל את העולם. דרך אגב, שמואל יפת הלחין שיר. מה זה? דרך אגב, שמואל יפת גם הלחין לנו שיר, דואט ענק שהולך לצאת בקרוב, בעזרת השם. כמובן אנחנו... רובי אומר לך להיות... מה קרה רובי? מה אתה עושה לחץ פה? לא יכולים לחשוף... הכל ייחשף פה היום מוטי. עד 1 בלילה הכל ייחשף. הוא ברח לי מהאולפן. לאיפה אתה בורח? כולם! אני מסיים את השעה עם השיר הבא. לא ישמענו את יצחיים וכל מיני שירים נוספים שלך. עם לוי כתובול כמובן, נשמעתי את זה בשבוע שעבר. אני מסיים עם שויפכים לב כמיים. שזה כל כך יפה, לחן של רב חיים בנט, אבא של רובי, עיבוד של רובי בנט.
לא עשית לו הרבה, נכון? זאת אומרת, לא היו שיתופי פעולה מוזיקליים ביניכם. קצת על החיבור, איך הכרתם אחד, רובי ואתה ומוטי? הוא נתן קרדיט לסגל, איך זה הגיע אליך? אני ראיתי את מוטי, הייתי עושה פעם, היה לי סדרה של דינרים לוויז'ניץ שהייתי עושה להם. ובאחד מהדינרים אמרו לי, יש איזה אברך ששר נחמד. והגעתי לחזרות ולקחתי את מוטי לאירוע, שאתה זוכר. ושמה מאוד מאוד נהניתי ממנו והתרגשתי, כמו שכל אחד שרואה את מוטי. אחר כך היה דינר בסרט ויז'ניץ, בחיפה, משהו מאוד גדול, חמי איזה יובל. ואמרתי להם, יש מישהו חדש שאתם חייבים לקחת אותו. ואני זוכר שהבאתי אותו לשם, וכולם רק דיברו על מוטי, ויצאו מגדרם, וזה היה שיחת היום. ואיך החיבור המקצועי, העסקי הגיע? וזהו, זה אחר כך הבנתי שיש פה פוטנציאל גדול. והחלטנו, אמרתי לו, בוא נוציא אותך מוויז'ניץ והכל, העולם גדול. בוא נצא לעולם גדול, בוא נלך להוציא איזה דיסק. ואתם בתחילת העולם. בעזרת השם. סוף שעה ראשונה של שידור דרמטי והיסטורי במוזיקה החסידית לחובבי המוזיקה. מוטי שטיינמץ מוציא אלבום חדש, אלבום ראשון שלו, ומיד אחרי החדשות. השיר הזה, הוא יושמע, כן? שופכים לב, אני זוכר אחד מהדברים שמוטי התחלנו לעבוד, היום כולם רוצים שמוטי ישיר, אבל אז שמוטי התחיל, אמר, אני רוצה אם אתה יכול לסדר לי אצל אבא שלך, שנשיר איזה סולו. הנה הסולו, הנה הסולו, איזה שיר אדיר. ובאמת גם לשיר הזה פרץ עם המון צפיות, איך אומרים, והכל בזכות מוטי. סוף שעה ראשונה, מוצא שחי, חוזרים לעוד שעתיים שלמות, לא לזוז לשום מקום.